שלום לכם. בימים הקרובים אני רוצה להעלות מהדורה שבועית כאן, איכותית ומקצועית. לצורך כך אני זקוק לאנשים טובים בעלי כישרון טבעי, וכן לאנשים מהשטח שיצלמו לנו סרטונים, יעבירו לנו חומר לכתבות ותמונות. אם אתה, אתם חושבים שאתם מתאימים לכך, אני אשמח מאוד שתפנו אלינו למייל הזה ואנחנו ניצור אתכם קשר. תודה רבה.